שלום וברכה. מלחמת אחים עד מתי? לפני שמחת תורה הייתה כמעט מלחמת אחים. לא חס וחלילה אירועים אלימים מאוד, אבל הכיתוב בתוך החברה הזכיר לנו מלחמת אחים. והשאלה עד מתי? עד מתי מלחמת אחים? השאלה הזאת מעסיקה אותי, ולכן אני שואב רעיונות, תובנות, מכל מה שאנחנו לומדים ועוסקים. הפטרת פרשת ויחי. הקשר בין ההפטרות לבין הפרשות לעתים הם קשרים חיצוניים. פרשת מקץ, חלום פרעה, פרשת מקץ פותחת בחלום של שלמה. פרשה שלנו עוסקת בצבא של יעקב, היא עוסקת בצבאה של דוד המלך. אבל לעתים מאחורי הקשרים או הדמיון החיצוני מסתתר משהו מאוד עמוק, פנימי. לדוגמה, פרשת מקץ אמנם פותחת בחלום של שלמה המלך, אבל עוסקת בעיקר בשתיים נשים זונות, שאחת אומרת לגזור. הרב קוק באורות אומר שזה משל. משל למי שרוצה לגזור את עם ישראל, לחתוך את עם ישראל, לפרק את עם ישראל. והרי זה הסוגיה של פרשת מקץ. יש מי שרוצה לגזור את עם ישראל, יוסף לחוד, יהודה לחוד, לגזור את מלכות ישראל, לגזור את עם ישראל. והנה, זה הנושא, אומר הרב קוק באורות, זה הנושא של פרשת של ההפטרה. ההפטרה שלנו בפרשת ויחי היא הפטרה שמעוררת הרבה שאלות. חלקה ראשון, דוד המלך מצווה שלמה המלך על שלמה בנו ללכת בדרכי השם, אבל בחלק השני יש שם נקמנות בלתי מובנת. דוד המלך אומר לשלמה, אנא בטובך תוריד את חיי יואב שאולה, תחסל אותו, תמצא איזה המטלה ותחסל אותו. זו צוואה של דוד המלך. אתה משווה בין הצוואה של דוד המלך לצוואה של יעקב. צוואה של יעקב מלאה ברכה, מלאה שפע, מלאה הטבה, מייעד לכל אחד ואחד את תפקידו הברוך. נכון, יש גם ביקורת בשביל להגדיר בדיוק את התפקיד של כל שבט ושבט, אבל הרוח זה רוח של ברכה. והרוח של הצבא של דוד, מה לעשות עם זה ומה לעשות עם זה, נראה כאילו נקמנות, סוגר חשבונות. והתמיהה הגדולה זה כלפי יואב. הרי יואב היה מן הנאמנים של דוד המלך, מסר את נפשו לטובת דוד המלך. הוא זה שסייע בידו להקים את הממלכה, הוא זה שחיסל את האויבים של דוד, ובזה אפשר לדוד המלך לקום ולהיות מלך על ישראל. יש אפילו שהתבטא שלא היה נאמן כיואב למלכות דוד, אפילו יותר מאשר דוד המלך. הוא יותר נאמן לדוד מאשר דוד נאמן לעצמו. אז מה רע דוד המלך לסגור איתו חשבון ולצוות על שלמה המלך לסלק אותו ולחסל אותו? והתשובה שניתן, אז יש כאלה שרצו לומר שאחד הפסוקים, כאשר בפסוק שבו דוד מצווה על שלמה המלך
לסלק את יואב, נאמר שם בפסוק, אשר עשה לי יואב בן צוריה. אשר עשה לי יואב בן צוריה. מה זה עשה לי? אז יש שם רמז להריגת אבשלום. יואב הוא זה שהרג את אבשלום. ואולי בגלל זה דוד המלך מאוד מאוד כועס עליו. עשה לי יואב בן צרויה. כך יש פרשנים. אבל זה לא ברור. בהמשך הפסוק כתוב, בגלל שיואב הרג את אבנר בן נר ואת המסע. זה מה שכתוב בפסוק, וזה פשוטו של מקרא. ועשה לי, הוא עשה את זה כביכול בשמי. נראה כאילו אני עשיתי את זה. אבל בסופו של דבר, אבנר בן נר והמסע היו אויבים של דוד, ויואב חיסל אותם. אז מה כועס? מה כועס דוד המלך? על יואב שירת אותו נאמנה, וסילק מן העולם את אבנר בן נר ואת המסע, ששניהם היו המתנגדים לדוד. אבנר בן נר היה עם ישבושת, היה עם שאול, עם ישבושת, והמסע היה עם אבשלום. מה הכעס הגדול הזה? התשובה היא שדוד המלך, על אף המודעות הגדולה שלו לשליחות שלו, להקים את מלכות ישראל, להקים את מלכות בדוד, להיות משיח השם, הוא ניסה לפעול שלא בתקיפות ולא בנקמנות, ולא רצה לפגוע בשאול, ואף נגד אבשלום הוא נמנע מלפגוע בו, למרות, אולי בגלל שהיה בנו, אבל בגלל שדרכו של דוד לא הייתה נקמנית. הוא בכה אחרי מות אבשלום. בני אבשלום, בני אבשלום. ואז בא אבנר ואומר לו, בא יואב ואומר לו, למה אתה בוכה? למה אתה בוכה? ויבוא יואב אל המלך הבית ויאמר, הובשת היום את פני כל עבדיך, הממלטים את נפשך היום ואת נפש בניך. מה אתה בוכה? לאהבה את שונאיך. אתה אוהב את אבשלום, את השונא שלך, ואתה שונא את אוהביך? כי הגעת היום כן לחסרים ועבדים, כי ידעתי היום כאילו אבשלום חי וכולנו היום מתים, כי אז ישר בעיניך, כי לא אכפת לך מאיתנו. יואב אדם מאוד תקיף, והוא בא ביקורת אל דוד המלך על זה שהוא מגלה רחמנות כלפי בנו אבשלום. הוא שונאיך, הוא אויביך, צריכים לשמוח על זה שהוא נהרג. מה אתה בוכה? המלך ויזעק המלך קול גדול, בני אבשלום, אבשלום בני. מה זה הבכי הזה? גם ביחס לאבנר. אבנר בשלב מסוים החליט לחבור לדוד. ויאמר אבנר אל דוד, אקומה ואלך וקבצה אל אדוני המלך את כל ישראל וכרתו איתך ברית. הוא מנסה לאחד את הממלכה סביב דוד המלך בשלב מסוים. ודוד בגלל זה לא פוגע בו. וישלח דוד את אבנר וילך בשלום. ואבנר איננו עם דוד בחברון, כי שילחו וילך בשלום. דוד המלך, כאשר אבנר חובר אליו, הוא מתייחס אליו בשלום. אבל יואב לא מכיר בשלום הזה. יואב חי את המלחמה. ויאמר יואב אל המלך, ויבוא יואב אל המלך ויאמר, מה עשית? הנה בא אבנר אליך, למה זה שילחתו וילך הלוך? אני לא מאמין לו, הוא בא לפתותך,
הוא רוצה לדעת את מועצך ובואך, לדעת את כל אשר אתה עושה. בלשון אחרת, דוד המלך יודע שיש תקופה של מלחמה. אבל הוא גם מבין וגם מוכן לקבל שאחר כך משלימים עם האויבים. ואויב כמו אבנר, אפשר לכרות איתו ברית. ולא חייבים לחיות בהתמדה את המלחמה. יש תקופה של מלחמה, ואחר יש תקופה של שלום. נכון, הייתה מלחמת אחים עקובה מדם, בין שאול לבין דוד, ונלחמו אחד בשני, בית שאול ובית דוד, ונשפך דם. אבל אפשר אחר כך לעבור לשלב של שלום, ממלחמת אחים לשלום אחים. אבל יואב נשאר תקוע במלחמה. וזה מה שאומר דוד לשלמה. על יואב, תחסל אותו. למה? כי וישם דמי מלחמה בשלום, ויתן דמי מלחמה בחגורתו. הוא לא מסוגל לעבור משלב המלחמה לשלב השלום. הוא חי בהתמדה את מלחמת האחים. וכיוון שהוא חי במלחמה בהתמדה את מלחמת האחים, הוא לא ייתן, הוא לא יאפשר שיש שלום בעם ישראל. כמו שכותב המלבים, שני השרים האלו שהרג יואב, אבנר בן נר ועמסה, נלחמו תחילה נגד דוד. אבנר היה אצל ישבושת, ועמסה אצל אבשלום. בשעת מלחמה ניתן היה להרוג אותם. יש מלחמה. אבל הוא הרג את שניהם אחרי שהשלימו עם דוד. כאילו עדיין עוסקים במלחמה. ודבר כזה הורס עניין המלוכה ונימוסי המדינות, להרוג השרים שכורתים עמהם ברית אחר כלות המלחמה. וזה חטא נימוסי, זה חטא של הנהגה, ונוגע בכבוד המלכות, אחר שנעשה משר צבאו שנדמה שעשאו בפקודת דוד. זה נראה כאילו דוד לא מוכן להכיר בשלום, אבל הבעיה זה לא רק בגלל שהוא עשה את זה בשמו של דוד. נראה כאילו נעשה בשמו של דוד, ועל זה רומז אשר עשה לי יואב בן צרויה. אבל הבעיה היא שיש אדם שלא מוכן שחי את מלחמת האחים, ולא מוכן להתקדם שלב הלאה, שחי מלחמה אחר כך משלימים. הנה, היה כיתוב גדול בתוך החברה הישראלית. באה המלחמה של שמחת תורה וקרבה את הלבבות. ובעזה ובצפון נמצאים חיילים מכל המגזרים, מכל הפוליטיקות, מכל המפלגות, וחיים בערבה, עם כל הפערים הפוליטיים שביניהם, עם כל התהומות הפוליטיים, הם מצליחים לחיות בערבה ובשלום. אבל יש אנשים שרוצים לעורר מחדש את מלחמת האחים. לא לוותר על המלחמה, להבעיר אותה מחדש. והם מקנטרים ומשמיצים. אני לא רוצה לסמן קבוצה מסוימת, משתי הקצוות. לא רוצה להאשים פלג מסוים. ואינם מוכנים לעבור ממלחמת אחים לשלום. וצריכים לפעול כדי להשתיק אותם. צריכים לפעול כדי לנדות אותם. לא כמו יואב, חס וחלילה, לפגוע בהם, אבל צריכים להשתיק אותם. זה אנשים שחיים את המלחמה, ואינם מסוגלים לחיות חיי שלום. וכשהם רואים חיי שלום, הם מנסים איכשהו לשבש את השלום הזה, לשבש את הערבה. אנחנו לא אחים, אנחנו כן אחים, אנחנו לא אחים, אנחנו כן אחים. לא מוכנים. הוא לא אח שלי, והוא לא אח שלי, והוא לא אח שלי. האנשים האלה מחריבים, הורסים. המשימה הגדולה ביותר שלנו, של החברה הישראלית היום, ושל כולנו, זה לנסות להנציח ולבסס את האחווה שסוף זו זכינו לה. הייתה מלחמת אחים, הייתה מאוד כואבת,
היא גרמה לנו לנזקים גדולים, חברתיים ואולי ביטחוניים, צבאיים, אינני יודע. אבל עכשיו שמתעוררת הערווה, עברנו לשלב אחר. צריכים להוקיע את אותם אנשים שמשבשים ופוגעים בשלום. הדברים הם מורכבים, אני יודע. אני אספר שקראתי מאמר של פרופסור יובל אלבשן. במקרה, חצי שעה לאחר שקראתי את המאמר, פגשתי אותו, הייתי יחד איתו במקום, בבית אחד. והוא כתב ומתאר את המצב של חייל שחוזר מעזה. והוא אומר לפרופסור יובל אלבשן, אבל אני לא יכול לסבול את השיח. אנשים ממשיכים להריב, ממשיכים להתקוטט. הוא אומר יובל אלבשן, אני לא יכול לנחם אותו. אז אמרתי לו שהסתכלתי קצת בתגובות, המכונה טוקבקים. אחד אומר, הוא צודק, רק אם נעיף את פלוני יחזור השלום. ואחרים אומרים, רק נעיף את פלוני יחזור השלום. כלומר, יש ויכוח ממכונת הרעל. זה אנשים שלא מסוגלים לחיות את השלום. לא מסוגלים לחיות את השלום. מאשימים את זה, מאשימים מזה. הרב קוק כותב שעבודת השלום זו עבודה קשה, עבודה מורכבת, עבודת השלום. היא מחייבת משאבים, היא מחייבת השקעה. היום ניחמתי את משפחת לובר, את ידידי הרב חגי לובר. הוא אמר שצריכים, אי אפשר סתם לדבר על שלום. צריכים איזו תוכנית מובנית, מוסדרת, בשביל להשריש את השלום, בשביל לבנות את השלום בתוך החברה הישראלית. לא מספיק לזעוק שלום, שלום. אז זאת המשימה שלנו היום. להתראות לכולם, ושנזכה לשלום. אם אנחנו נחפוץ בשלום, אז הקדוש ברוך הוא יברך אותנו בשלום. שלום.